חיפוש מהיר במילון אחר הערך קונצנזוס יציג את ההסברים הבאים. הסכמה כללית, תמימות דעים, פה אחד, הרמוניה. בעידן בו מגוון המותגים, הדעות והאפשרויות רק הולך וגדל, המילה קונצנזוס הולכת ונעלמת מהשיח. כשמביטים לתחום הרכב בכלל ולתחום האופנועים בפרט, רק מעטים זוכים להיות המלכים של הקטגוריה שלהם. ה-GS1200 של BMW מהווה דוגמה לכך. בתוך סגמנט אופנועי האדוונצ'ר, הוא שולט כבר כמה עשורים ללא עוררין. מי שרק ניסה לאתגר אותו גם אם התעלה עליו בחלק מהיכולות, בסופו של דבר, הוא בס בקרב. ככל שחולפות השנים ואיתה ההתפתחות הטכנולוגית בתחום, כך הקושי של ה-GS לשמור על הקונצנזוס הולך ונשחק. ולפני מספר חודשים השיקה הונדה ישראל מתחרה חדש לבימר, מתחרה שינסה גם הוא לשחוק במעט את הדומיננטיות של ה-BMW בתחום, ומי יודע, אולי גם אפילו לייצר חלופה טובה יותר. בעזרת המנוע מצויד ה-GS במנוע הבוקסר המסורתי בנפח של 1170 סמ"ק שמספק כ-110 כוחות סוס והופך את הבימר לקל יותר מההונדה בכיותר מ-40 קילוגרם. מנגד הציבה הונדה את מנוע V4 של ה-VFR שלה, אך הקטינה את כוחות הסוס מ-170 ל-130 לטובת מומנט חזק יותר בסלד נמוך, ואכן השינוי הזה פוגע ישירות במטרה. ה-VFR לוקח בגדול, מנוע רך, גמיש להפליא, המון מומנט, המון כוח, תאוצה נפלאה בכל המקומות שבהם פתחנו ראש בראש עם ה-BMW, ה-VFR לקח, רץ קדימה, הוא לוקח בגדול. אחד התחומים ש-BMW מתגאה בו הוא קיול המיתלים של ה-GS, הוא מגיע בשלוש תצורות, ספורט, נורמל וקומפורט, שבכל אחד ישנם עוד 5 קיולים נוספים, הכל כדי להתאים את מצב המיתלים בדיוק לאופן ולאופי הרכיבה, אבל בתוך כל זה ישנו מלכות קטן. היכולת המדהימה של המיתלים להתמודד עם כל מאמורה בכביש ובשטח, מנתקת את הרוכב מעט מתחושת הכביש, והפידבק הראשון המשמעותי שהרוכב יקבל עלול להיות מאוחר מדי. למרות האופציות הכיוון האינסופיות ב-BMW, מגיע הונדה והיא מערכת פשוטה יחסית, בעלת אפשרויות כיוון ידניות בלבד, נותנת ביצועים מדהימים בכביש, האופנוע למרות המשקל שלו, נוסע נפלא, שומר על הקו, מגייץ את כל המאמורות שאנחנו נתקלים בהן. יחד עם זאת, בגלל יכולות שטח מסוימות שיש ל-BMW ולעומת ההונדה, נותן את הנקודות במקרה הזה ל-BMW. וכשנגמרים המתלים מתחילים הבלמים. שני האופנועים מאובזרים במערכת בלימה משולבת, וכמובן מערכת ABS, שלא ניתנת לניטרול מלא בקרוס-טורר, וחבל. ה-BMW עוצר נפלא, אצבע אחת על המנוף של הבלם הקדמי, שוטלת את המכונה במקום. ההונדה עוצר מצוין גם הוא, שם המערכת עובד טיפה שונה. לשניהם יש ABS, אבל כאן ה-BMW לוקח שוב בנקודות, ולו בזכות היכולת עצירה הטובה יותר שלו. עוד הבדל בין השניים אפשר למצוא בגזרת המחיר. מחירו של הקרוס-טורר עומד על 141,000 שקלים, ומחירו של ה-GS 163,000 שקלים. שניהם מגיעים ללא סט מזוודות שניתנים בתוספת השמונה. אחד הנשקים שיש להונדה בקרב הזה היא האפשרות לרכוש את הקרוס-טורר בגרסה אוטומטית כפולת מצמד, וזאת בתוספת של 9,000 שקלים. גם ההונדה וגם ה-BMW מנסים לעשות את אותו דבר בצורות טיפה שונות. ההונדה הוא אופנוע שהאוריינטציה שלו היא כביש כמעט לחלוטין, ורוכב שמחפש רק רכיבה בכבישים, והתקציב הוא לנגד עיניו. סביר להניח שיבחר בהונדה, זה מה שאני הייתי עושה. מצד שני, ה-BMW הרבה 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 יותר מאובזר והרבה יותר מתוחכם. יש לו יכולות שטח מסוימות שאין אותן להונדה, וללא ספק שיש לו את הסקס אפיל ואת הפוזה שההונדה עדיין לא מתגאה בה. כראוי לאופנועי אדוונצ'ר מצוידים שני האופנועים במושבים רחבים ונוחים, כך גם רגליות הממוקמות במקום שמאפשר ישיבה נוחה. הנדסת האנוש של ה-BMW מצוינת, הרוכב מקבל את כל האינפורמציה מול העיניים ויכול לתפעל את האופנוע בלי לעזוב את הכידון. גם בהונדה
הצג הוא מצוין, אמנם נראה פשוט יותר, אבל מספק את כל האינפורמציה בצורה ברורה וקריאה. כל חוקר שניגש למחקר עם הנחת יסוד, כך גם אנחנו. חדורי ניסיון וקרבות, הנחת היסוד הייתה פשוטה. המשחק מחור מראש. חלק מההנחות הוששו, חלקן הגדול הופרכו לחלוטין. הופתעתי מאוד. הופתעתי מאוד אם הקרב היה נראה אבוד מראש עוד לפני שרחפתי על ההונדה. מרגע שעליתי עליו, התמונה השתנתה לחלוטין. להונדה יש חבילה מצוינת ביד. אני מאמין שעם השנים, ככל שהם ילכו וישפרו אותה, יש להם פה מוצר נפלא, ואני חושב שהוא יכול לנצח אולי אפילו את ה-BMW בדורות הבאים.